אני אגיד לך, וואלה, חלום אחד כבר הגשמתי. שתי חלומות, מה זה חלום אחד? אחד זה להגיע לפה, ושתיים זה לנסוע, לראות עולם, להבין מנגד מי. איך עובד העולם? איך עובד העולם? שתף אותי. אתה בא, הולך לנתב"ג, לוחץ ידיים, מה העניינים, מה נשמע? נכנס לתוך מטוס, עומדת מישהי, מתחילה לעשות תנועות שמתעניינת. טיס. אתה לא מבין מנגד מי, לא משנה כי זה באנגלית. רוצה לקנקן עם הראש. פתאום, אתה ברגע הגדול של החיים שלך, אתה מתחיל לשמוע שהמטוס מתחיל לעשות ככה, אתה מסתכל ימינה שמאלה, אומרים לך לגיטימי, אין בעיה, אתה זורם. פתאום, הקטע שאתה פול גז, פול גז, עולה במה, ביציבות, עולה למעלה, פתאום, טק, אתה בשמיים. שיהיה בהצלחה בעד החמכה.